לכל הנדיבים אשר בעם, עם ישראל הקדושים, שנותנים מעונם, ברצוני לדבר בשבח הארגון, בעזרת השם, שכל כולו מלא בעשיית חסד, בצדקות לאין סוף. לא נראה לי שאתם מבינים מה זה הקושי לערוך שמחות, כשאין, אין. בית ריק, החשבון בנק ריק, המשכורת לשוטף לא מספיקה. ואחרי כל זה, אתה צריך לחתן ילד, אתה צריך לעשות שמחה בבית, שמחה. שמחה בלב שמח. אני לא מדבר על יתומים, על אלמנות, סיפורים קשים של חולים. עומדים פשוט, הארגון הזה, בזמן, בעת, שצריך אותו ויודע להתייצב בדיוק בזמן, ולתת את הביטחון, את ההשראה, את התמיכה, את המילה, את העידוד. איזה דברים, איזה פעולות, מי ששותף לכזה דבר, בשמיים שמחים, הקדוש ברוך הוא רואה את בניו שהם יושבים והם משתתפים בצערו של השני והם תומכים ביד עני, ביד אביון, שתאב לכל דבר, שש ושמח, והוא משפיע עליהם שפע עצום של ברכה. כל התומכים וכל העוזרים בארגון הנפלא הזה, בראשותו של הרב ירון ראובן, הרב ירון ראובן הצדיק, איזה אדם נפלא, איזה לב טוב, איזה לב זהב, איזה אכפתיות, איזה דאגה. מי שתומך ועוזר לאנשים הטובים האלה, הוא שותף במעשה צדקה אמיתיים. לא כל אדם זוכר לעשות צדקה לאנשים הגונים. כשהנביא רוצה לקלל את עם ישראל לא עלינו, אז הוא אומר, השם יתברך, תכשיר אותם בעניים שאינם הגונים. כאן תומכים בעניים הגונים אמיתיים, באנשים נזקקים באמת. כל הכסף שנכנס, כל כולו קודש, כל כולו למטרה קדושה ונתגרה ונעלה זו. אשריכם ואשרי חלקכם, ויהי חלקי עמכם. ממקור הברכות יתברכו, במיטב הברכות, בני חיי ומזוני, אמן ואמן. Thank you.